עשר שעות מלמעלה. ואמר רבי יהושע בן לוי, כל כהן שאינו עולה בעבודה, שוב אינו עולה. כל כהן שלא עולה לתיבה, לדוכן ברצה, שהיא ברכת עבודה. רש"י אמר, כל זמן שלא הסתיימה ברכת רצה. כן? לא חייב בתחילת רצה. כל זמן שלא הסתיימה ברכת רצה. דף ל"ח. עמוד ב', שנאמר, וישא אהרון את ידיו אל העם ויברכם, וירד מעשות החטאת ועולה בשלמים. מה להלן, מתי בירך אהרון ברכת כהנים? בעבודה. אף כאן צריך כהן לעלות בעבודה לדוכן. אין שאלת הגמרא, והרבי עמי ורבי אסי סלקר, הרבי עמי ורבי אסי עולים לדוכן בדיוק כשמתחילים ברכת כהנים, כבר אחרי ברכת רצה. עונה הגמרא, רבי עמי ורבי אסי מעיקר עבורה כקראיו. מתחילה כשמגיע לברכת רצה היו עוקרים רגליהם, ממתה למת, לאו ומתו עתה. לבוא הם לא באו עד ברכת הכהנים. וכדתני רבי יושעיה, לא שם יש לו עקר רגליו, אבל עקר רגליו עולה. כן, אם עקר רגליו עולה לדוכן, אפילו שלא הלך לדוכן בברכת רצה. ותנענה, מי גם למדנו עוד במשנה, עם הבטחתו, שנושא את כפיו וחוזר לתפילתו רשאי. והבינן ברגע יש בעיה, איך שליח ציבור יכול להיות נושא ברכת כהנים, הרי הוא לא עקר רגליו ברצה. והבינן בבעיה לא עקר רגליו, אלא דנא דפורתא. הוא זז מעט באמצע 18 כשהגיעו לרצה. הכנה עמידה עקר פורתא. אז גם כאן, רבי עמי ורבי אסי עקרו רגליהם מעט ברצה. לא, המשנה שאומרת שאם הבטחתו שליח ציבור שהוא כהן ורוצה לעלות לדוכן, עולה, נכון? מה אם עשה? הוא לא עקר ברצה, אלא הוא נד פורתא. הוא זז מעט ברצה והכין את עצמו לברכת כהנים. או במקום שלו בתיבה, או בעמוד. תלוי באיזה מקום. ואמר רבי יהושע בן לוי, אין נותנים קור של ברכה לברך אלא לטוב עין, שנאמר טוב עין הוא יבורך כי נתן מלחמו לדל. אומר בן איש חי, מה נתן מלחמו לדל? מיליונר שנתן מיליון דולר ויש לו כמה מיליארדים, אינו דומה לעני שיש לו פרוסה אחת, הוא חצה אותה לשתיים ונתן לחבר חצי. נתן חצי מכל הפרנסה שלו. זה כי נתן מלחמו לדל, זה נקרא טוב עין. טוב עין, הוא יבורך. לכן... אני שומע בזמירה. אז עכשיו הוא אומר, כיוון שהוא אדם מבורך, לכן הוא ראוי לברך את בעל הבית. כשאדם מברך ברכת המזון, בזמנם היה אחד מברך בקול וכולם שומעים. הוא היה מברך ברכת האורח. אז למי ראוי לברך? משלו עין טובה, כמו שאמרנו אתמול. הכהנים נבחרו לברך דווקא אם מברכים באהבה. יש להם עין טובה. הם רוצים שהשני יהיה טוב. אם לא בדרגה הזו לרצות שלשני יהיה טוב, הברכה לא מתקיימת. כן, שלכולם יהיה טוב. זהו. אז אומר, לא נותנים כל שבחה לברך אלא מי שטוב עין.
שנאמר טוב עין יהיה בורך, אל תקרא ברך אלא יברך. הוא מבורך, לכן הוא יכול לברך. מי שאינו מבורך, לא יכול לברך. כתוב אצל בלעם, כי ידעתי אשר תברך מבורך, ואשר טהור יואר. למה כתוב אשר תברך מבורך ואשר טהור יואר? מבורך משמע לשון עבר ויואר לשון עתיד. הוא אומר, אתה אין לך כוח הברכה, רק יש לו עין רעה, יכול רק לקלל. מי שאתה מברך, זה לא ממך, הוא כבר מבורך בעבר. מה כן אתה יכול לעשות? לקלל. אשר טהור יואר מכאן לעתיד. לכן, טוב עין הוא יבורך. כן. ואמר רבי יהושע בן לוי, מניין שאפילו העופות מכירים בצרי העין, שנאמר כי חינם מזורה הרשת בעיני כל בעל כנף. אנשים זורקים רשת, שמים בתוכו לחם, כי רוצים לצוד את העופות. האדם הזה ששם את הלחם, הוא כל כך דואג לעופות? למי הוא דואג? דואג לעצמו. לכן הם מכירים את הלחם הזה ששייך לצר עין, לא מתקרבים לרשת. שאלה טובה אתה שואל. אומר רש"י, מה לטוב עין? שונאי בצע וגומלי חסד בממונם. מכירים בצרי העין ולא אוכלים משלהם. שנאמר כי חינם מזורה הרשת לפני כל בעל כנף. לאין מיני משתה בצרי העין. נערבה לדם כל הוניקה נמצא. כי חינם מזורה הרשת לשון יזורה על נווהו. גופרית. כך דרכם של ציידים לזרות חיטים ושעורים ברשתם כדי שבו העופות לאכול. ואלו צרי העין חינם מאבדים מזורות שזורים ברשתם בעיני כל בעל כנף. למה? שאף הן מכירים בהם ואינם נהנים ממזונותיהם. ואז מה? הם בורחים? הוא אומר, אם אתה רוצה לדעת מי הוא צר עין, תן לו שיהיה הכי יונים. אם הוא צר עין, הם בורחים. ככה הפסוק אומר, הנביא אומר. איך אני לא יודע? כן. ואמר רבי יהושע בן לוי, כל הנהנה מצרי העין, עובר בלב שנאמר, אל תלחם את לחם רע עין, כי כמו שער בנפשו. כן הוא. אכול ושתה ואמר לך, וליבו בעל עמך. אומר רש"י, כי כמו וו. משלי כ"ג. משלי. שער. איפה יש תנועה גדולה? בשין או בעין? לא, פה כתוב שפרק כ"ג, פסוק וז. שער בנפשו. אומר רש"י פה, מה רש"י אומר שם? אומר רש"י, אני קורא רש"י, שנייה.
שער זה נקוד חציו פתח חציו קמץ, וטעמו למטה. לכן, הוא פעל ולא שם דבר, זה לא שער, אלא פעל. שם היה דבר, שם דבר היה קמץ וטעמו למעלה. ככל שיש במקרה, הוא פתרונו, כאילו שפך האוכל הזה מרה בנפשו של רע העין. כן הוא. לא יודע, המצאה ציון אומר מלשון שער. מלשון השערה, כמו מאה שערים. מה זה מאה שערים? מה זה מאה שערים? כמו שער בנפשו. אז רש"י מסביר ככה, כאילו שפך האוכל הזה מרה בנפשו של רע העין. שער זה שפך, כאילו שפך האוכל הזה מרה. כשאתה אוכל, זה בשבילו כאילו שפך את האוכל בפנים. לא שהוא מצטער שאחת את האוכל שלו. טוב, מה אומר פה רש"י אצלנו? שער זה על כורחנו ראשון פעל. נקודתו מוכחת עליו שחציו קמץ וחציו פתח. וטעמו למטה, כאילו זה האוכל מירר, כאילו זה האוכל, לא האוכל, האוכל. לא האוכל, כאילו האוכל, זה האדם שאוכל, כאילו מירר וישעיר, ישעיר, ישעיר בנפשו של העין, וכך הוא לשון, כתאנים השוערים. טוב, פירוש שני, מנחם מסרוק פירש לשון שיעור, תמיד הוא משער, כמה יאכל? ועד מתי? הוא משער כמה הוא אוכל. משער כל הזמן כמה הבאדם הזה אוכל. טוב. אז מי שאוכל אצלו עובר בלב. רב נחמן בר יצחק אמר עובר בשני לבים. אל תלחם את לחם רע עין ואל תתאב למטעמותיו. ואמר רבי שמעון בן לוי, אין עגלה ערופה באה בשביל צרי העין. שנאמר, וענו ואמרו ידינו, לא שפכו את הדם הזה ועינינו לא ראו. וכי עלתה על ליבנו שזקני בית דין שופכי דמים הם? אלא אומרים, לא התקמצנו. לא בא לידינו ופתרנו בלא, לא בא ופתרנו, לא ראינו והנחנוהו. לא בא לידינו פתאום בלא מזונות, לא ראינו והנחנו בלא לוויה. כשבא אורח לעיר, צריך לדאוג לו למזונות, צריך ללוות אותו. אומר רש"י, כלומר, למזונות הוא צריך ולא היה לו, ורע אחד עושה מזונות, הוא בא לחוטפו ממנו. לאונס רעבון, ועמד זה עליו והרגו. בלי לוויה חבורה שלך עם, זאת אומרת, מה זה לוויה? מה, אני אלווה אותו? עד לאן אני אלווה אותו? אלא לדאוג לו למלווים. אדם שיוצא מן העיר צריך לדאוג שיהיה לו מי שילווה אותו, שלא ילך לבד. אמר רב אדם, אמר רב שמלאי, בית הכנסת שכולם כהנים, כולם עולים לדוכן, למי מברכים? אמר רבי זרע, לאחריהם שבשדות. אין, מקשה הגמרא ואתנה אבא, ברד רב מנימין ברכיה, עם
שאחורי הכהנים אינם בכלל ברכה. מי שעומד מאחורי הכהנים לא כלול בברכה. אז איך אתה אומר שהכהנים מברכים פה למה שבשדות? אולי מאחורי הכהנים? עונה הגמרא לקשי, הדלא אניסה. אם אדם אנוס לא יכול לבוא לבית כנסת, הוא צריך לחרוש את השדה, אז זה אנוס, אז הברכה חלה עליו גם אם הוא עומד מאחורי הכהנים. אבל אדם שנמצא בתוך בית הכנסת ויכול לעמוד לפני הכהנים, הוא עומד מאחוריהם, אינו בכלל ברכה. כן, זה טיפשות. הם אנוסים, אנוסים מלבוא לבית כנסת. זה הכוונה, הם אנוסים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אנוסים לבוא לבית כנסת. אני קורא לך רש"י, אניסה במלאכתן ואינם יכולים לבוא. זהו, הוא חייב לחרוש את השדה היום. מים שחרית, אז הוא היה בתפילה, היה כבר בקעת כהנים, מה הבעיה? דלא אניסה, העומדים בבית הכנסת אחרי הכהנים, לא אניסה, אלא שאין הברכה חשובה עליהם לעקור רגליהם ולבוא לפני הכהנים. להיות מתברכים פנים מול פנים, כדת. הילקח אינם בכלל ברכה. כדי אמרינן, כה תברכו פנים כנגד פנים. שומעים? זה עיקר הדין. אומר, שלמה אומר, הערה נכונה. יש כאלה לפעמים שרוצים לשים את היד על הראש של הילדים שלהם. אז קשה לו, הוא איש נמוך, והילדים שלהם גבוהים, אז הוא לא יכול להרים את היד ככה. מה עושה הבן? מסתובב עם הפנים לאבא. ומתכופף, נותן את הגב לכהנים. זה טיפשות. צריך שיהיה פנים מול פנים. האבא הוא לא מברך. כל המטרה שאבא שם יד על הכהנים, אנשים חושבים שהוא מברך. הוא לא מברך. זה עניין של להסתיר את הילדים שלא יסתכלו בכהנים. זה המטרה. מזה זה התחיל העניין שאבא לוקח את הילדים שלו הקטנים, שם את הטלית עליהם, כדי שלא יסתכלו בכהנים. מזה עשו עסק גדול. אם יש אבא, יש לו 5-6 ילדים, הוא רוצה שכולם יהיו תחתיו, הוא לא יכול. אז הם מתכופפים ועומדים עם הגב לכהנים, כמו שאמרנו. זה ודאי לא נכון לעשות כן. נכון? הנה, זה נראה עוד מעט. כן. ואתנה רב סימי מבירתא דשיחורי. בית הכנסת שכולם כהנים, מקצתם עולים ומקצתם עולים אמן. אז מה אמרתי לכולם עולים לדוכן? לא קשיא, עד ישתייר בעשרה, עד ישתייר בעשרה. אומר רש"י, השתייר בעשרה, אם נשארו עשרה חוץ מהעולים, מקצתם עולים לדוכן, והעשרה עונים אמן. אם יש יותר מ-10, אז עולים כל העודפים מעל 10, כי צריך 10 שיענו אמן. לא השתייר בעשרה, לא נשארו 10 שיינו אמן, לה חשי לברכה לחודיו. הילקח, כולם עולים. וברכים לאחר שבשדות. לא יודע. לא יודע מה המקור לזה. מה המקור לזה?
אמרתי, עיקר המקור של המנהג, שהיו ההורים לוקחים את הטלית, מכסים את הפנים של הילדים. זה הכל, זה כל המטרה. לא שמים את היד, אבא לא מברך עכשיו. אה? אני אמרת לך, זה בא משיבוש. אתה רוצה לשמוע עוד שיבוש יותר גדול? אבא שלי היה באיטליה. הוא היה משגיח קשות באוניות. אז היה הרבה מקומות בעולם. אז היה לו כלפי הפסקות, מתאר קצת בעיר. היה באיטליה, הלך לבית כנסת שמה, מגיע ברכת כהנים, הנשים יורדות מעזרת נשים, והבעל שם עליהם את היד. אתה מבין? לאיפה הגיעו? זה יש איזה מקום בהלכה? ככה הוא אמר, אחר כך עושים עזרת נשים. כן. גופה. תנא הבא ברד רב מנימין ברכיה, עם שאחרו הכהנים אינם בכלל ברכה. הוא אומר, פשיט האריכה בהפגות צלה מפסקה. הוא אומר, זה פשוט שאדם גבוה ורחב לא מהווה מחיצה לאדם נמוך וקטן שעומד מאחוריו. אריכה בהפגות צלה למה הפסקה? אדם ארוך ורחב שומר הפנים של אדם קטן ונמוך לא מהווה מחיצה. עוד דבר פשוט, טבע למה הפסקה? גם הטבע אינה מהווה מחיצה. שואת הגמרא, מחיצה מהי? מה הדין? יש באמת מחיצה בבית הכנסת? בדיוק על זה הוא שואל, על הממרה הזאת. מה הוא אמר? מה הממרה? עם שאחורי הכהנים אינם בכלל... בסדר, אז רגע, לאט לאט. אז אמרנו, שאלנו שאלה, עם שאחורי הכהנים אינם בכלל ברכה. אז איך מועילה הברכה למי שנמצא בשדה? אתה אמרת, עם שאחורי הכהנים אינם בכלל ברכה. אז למה מועילה הברכה לעם שבשדות? אז אמרנו שהם אנוסים, העם שבשדות. הוא לא יכול לבוא, הוא צריך לחרוש את השדה. מה? ככה הגמרא תרצה. אדם שנמצא בבית הכנסת ויכול לעמוד פנים מול הכהנים, והוא לא טורח לקום מכיסאו וללכת לעמוד בפנים של הכהנים, הוא מזלזל בברכה, לכן לא תפסה אצלו הברכה. אבל מי שימצא בשדה וחורש בשדה, כי אין לו זמן לבוא לבית כנסת, כי היום זמן החריש, אז כן מועילה לו הברכה, אפילו שהוא עומד מאחורי הכהנים. עכשיו, אחרי שאמרנו שעם שמאחורי הכהנים לא בכלל ברכה, הוא שואל, זה פשוט לנו שאדם גבוה לא מהווה מחיצה מפני אדם נמוך. אותו דבר, הכהנים עומדים שם, נכון? פה יש טבע. יעמוד פה בן אדם, הטבע לא מהווה מחיצה. כן? מה הדין אם יש מחיצה ממש? יש איזה מחיצה בבית כנסת, הוא עומד מאחורי המחיצה. היה מחיצה מהווה מחיצה, או שהוא בכלל ברכה. אולי הפוך, הרי הוא בטל, כמעט דלטה, הוא לא קבוע. הבימה לא מהווה מחיצה, זה חלק מהבית כנסת. אבל המחיצה ששמו אותה בבית כנסת, לא יודע, הוא אומר סברה שאם זה ארעי,
זה כן מהווה מחיצה, אם זה קבוע או לא. יש סברה לכאן ולכאן. בוא נאמר הגמרא מסיקה. תא שמא, דאמר רבי יהושע בן לוי, אפילו מחיצה של ברזל אינה מפסקת בין אביהם, בין ישראל אביהם שבשמיים. אומר רש"י בשורה האחרונה, אריכי בהפה גוצרה ומחיצה, למה? ואם כן, אין הדבר סוף. מה, כולם יעמדו בשורה אחת לפני הכהנים? זה בלתי אפשרי. אבל מחיצה מה הדין? פה יש סימון להלכה, מה זה ההלכה הזאת? איפה היא נאמרה? חף. חף. מימוני שם. סבי רמב״ם. אתה איש חן ארוך, זה איש חן ארוך. חלק א', משנה ברורה, משנה ברורה חלק א'. משנה ברורה חלק א'. משנה ברורה תמיד. אבל הוא לא מביא פה איזה רפונים. הסימון בגמרא זה על הממרה הזו. תביא לי רגע. תביא חלק א', נו. למה אין א'? אתם יש שולחן ערוך חלק א', אור החיים חלק א'. היו עשרה במקום אחד ואומרים קדיש וקדושה, אפילו מי שאינו עמהם יכול לענות. שמעתם? זה דבר אחד. אפילו אדם שנמצא מאחורי הקיר של בית הכנסת והוא שומע קדיש יכול לענות. זה הכוונה, אין מחיצה מפסקת בין ישראל לאביהם שבשמיים. ויש אומרים שצריך שלא יפסיק, לא יהיה מפסיק, לא יהיה מפסיק תינוף או גוי. אם גוי מפסיק בינו לבין הכהנים, ודאי צריך להיזהר. או בינו לבין הבית כנסת, כיוון שהוא מהווה מחיצה. עכשיו בעוד מקום מביא את זה מרן. קוף כף חץ. סעיף כף דלת. הנה, עם שאחורי כהנים אינם בכלל ברכה, אבל מלפניהם ובצדיהם אפילו מחיצה של ברזל אינה מפסקת, ולאחוריהם אם היו הנושאים ואינם יכולים לבוא, הם בכלל ברכה.
אבל אם לא היה... אבל אם לא היה, אם לא היו אנוסים, הם כן בכלל הברכה. בתקן שכולם כהנים, אם אין שם אלא עשרה, כולם עולים. למי ברכי נען שבשדות? יותר מעשרה מה הדין? היתרים מעשרה יעלו וברכו בעשרה עונים אחרי אמן. זה קצת קשה, מה נגיד קשה? יש 11 כהנים. משהו שאחד עולה, ועשרה עונים אמן. כן, כשישראלים, כולם ישראלים, ויש שני כהנים, בסדר. יש פה 11 כהנים, 11 כהנים. למה יעלה אחד? למה יעלה אחד? אם יעלו שניים, כבר יהיה 10 עונים, אמן. פלא פלאים. אה? איזה הפסק? לא. כן. ודאי. זה גם, זה 10 טפחים, מה אתה רוצה? בסדר, לא, זה קבוע במקומו. זה באמת קשה. התחילו לריב, מי יעלה? עשו תורנות, כל יום מישהו אחר. שיצא אחד, אז כל העשרה יעלה. אה, טוב. אבל משהו, תשמע, משהו זה מאוד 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 חשוב שנו אמן. אז אתה אומר, אם יש לך 11... אחד עולה, אם עשרה... שיעלו, שיצא, אבל למה זה יותר חשוב, להעדרה שיעלו אמן? אבל יחד עם מתקוטטים. יש מה? מתקוטטים, מה עושים? כן. אז אמרנו, מחיצה, מה הייתה שמה? דאמר רבי שמעון בן לוי. אפילו מחיצה שברזל אינה מספקת בין ישראל לבין שמיים. היא באה להו, צדדין מהו. אם אנשים עומדים בצדי הכהנים, לא לפניהם, בצד, מקביל לכהן. אמר אבא אמר מר בר אבשי, תא שמעת אתנן, נתכוון להזות לפניו, ויזה לאחריו. לאחריו ויזה לפניו. אז זעתו פסולה. לפניו ויזה לצדים, שבפניו זעתו כשרה. מה מדברים פה, באיזה עניין? פרה אדומה? עניין פרה אדומה, כן. תראו ברש"י בראש העמוד. מתכוון לעזות לפניו. אפר פרה אדומה צריך לעזות על מי? על כל מי שיטמא באמת. בין אדם, בין כלים. מתכוון לעזות לפניו, ויזה לאחריו. ואף שם היו כלים הצריכים הזעה, הזעתו פסולה. למה? דבר אין כוונה לטהרה, דכתיב, והיזה טהור על הטמא, שמתכוון לו. אז איזה, התכוון לעזות לפניו, איזה לאחריו, או התכוון לעזות לאחריו, איזה לפניו, פסולה. אבל לפניו, איזה לצדדים, כשרה. צדדים שיש ממנו להלן, ולא צדדים שיש ממנו לאחור. אז כי אם אתה רואה שכשרה לגבי פרה אדומה, הכנה מבינינו, העומדים בצדדים של הכהנים, בצדדים של הכהנים, המנו להלן, הרי הם בכלל ברכה. כי לפניו דמי, אבל של אחריהם מנו, אבל מי שאינם אחריהם ממש, כי לאחריו דמי. לא צריך שיעמוד מאחורי הכהן, שלא לא יהיה בכלל ברכה. אלא עומד, קו ישר ואחוריו קצת. אז לא, הוא לא בכלל הברכה. אבל אם הוא בקו אחד איתו, הוא בכלל הברכה. אמר רבא בר אבונא, כיוון שנפתח ספר תורה אסור לספר, אפילו בדבר הלכה. בגלל שנפתח ספר תורה אסור לדבר שום דבר בעולם, שנאמר, ובפתחו עמדו כל העם. מה זה עמדו? עמדו מלדבר.
שאין עמידה אלא שתיקה שנאמר, והוחלתי כי לא ידברו, כי עמדו לא ענו עוד. רבי זרע אמר רב חיסדא מאחה, ואוזני כל העם אל ספר התורה. רש"י, ובפתחו עמדו כל העם בעזרה כתיב, עמדו שתקו. ואמר רבי שבן לוי, כל כהן שלא נטל ידיו לא יישא כפיו, שנאמר שאו ידיכם קודש וברכו את השם, לא נטל ידיו לפני עלותו לדוכן. זה מה שקראנו אתמול, והסביר לנו המשנה ברורה שצריך שזה יהיה סמוך לברכה. אפילו נטל ידיים בבוקר ויש לו מים, צריך נטל ידיים לפני ברכת כהנים. ועוד יותר הוא אמר, לתפילה אם אין לו מים יכול לנגב ולנקות ידיו כל מידי דמנקה, לשפשף אל הבקיר וכדומה, אבל לברכת כהנים חייב מים. מה ההבדל? למה שיהיה הבדל? לכאורה אותו דבר. שאלו תלמידיו את רבי אלעזר בן שמוע, במה הארכת ימים? אמר להם, ימי לא עשיתי בית הכנסת קפנדריה. ולא פסעתי לראשי עם קודש. כפן זה הכוונה לא קיצר את הדרך דרך בית הכנסת. כפנדריה לקצר דרכו דרך בית הכנסת, להיכנס לפתח זה ולצא כנגדו. ושון כפנדריה דמקיף נדל יהיו לבעה. נו, הרב, הרב. כבוד הרב, זה ביטול תורה אתה עושה. הוא שמע לי את הקול שלך. אוי אוי. ולא פסעתי על ראשי העם קודש. אומר רש"י שישבו התלמידים בבית המדרש על הארץ, על הקרקע, והמהלך ביניהם כשהם יושבים ונכנס לשבת במקומו, מרחיב פסיעותיו בעל כורחו. הוא לשון מפסיע, ונראה כמפסיע על ראשיהם, לפיכך צריך להקדים או יישב לבחוץ. אדם שבא באמצע השיעור והוא רוצה להיכנס למקום שלו ואנשים יושבים על הארץ, הוא מדרג עליהם, הוא כאילו פוסע על ראשיהם, לכן אם יחר או יבוא ראשון וישב במקומו, או אם בא למאוחר יישב בחוץ, אבל לא יפסיע על ראשי עם קודש. כן? והמהלך ביניהם כשהם יושבים ונכנס לשב במקומו, מרחיב פסיעותיו ועל כורחו. הוא היה שום מפסע, ונראה כי מפסע ראשיהם, לפיכך צריך להקדים או יושב בחוץ. ולא עשיתי כפיי בלא ברכה. אומר לנו, מי אומר את זה? רבי אלעזר בן שמוע. אז היה כהן לפי זה. אומר, מעולם לא נשאתי כפיי בלא ברכה. אנחנו עוד לא יודעים שצריך לברך. למדנו שצריך לברך? כולם יקפצו ויגידו שצריך לברך. מה אם מברך? אמר רבי זרע, אמר רבי חסדא, אשר קידשנו בקדושתו של אהרון. וציוונו לברך את עמו ישראל באהבה. אז אומרת, תמיד הקפדתי כשאני עושה בקרקונים מברך קודם. מה זה ברך קודם?
לפני ברכת כהנים, מברכים אשר קדישנו במצוותיו וציוונו. כן. כי עקר קרעי, כשהוא עוקר רגליו בעבודה כדי לעלות לדוכן, אז מה יאמר? מה יאמר? אומרת הגמרא, יהי רצון מלפניך השם אלוהינו, שתהא ברכה זו שציוויתנו לברך את עם ישראל, לא יהא בה מכשול ועוון. זה כשהוא עולה לדוכן. וכי מהדר אפה מציבור עמי אמר, אחרי שהוא גמר את הברכה, הוא מחזיר פניו לכיוון ארון הקודש, עד ששליח ציבור גומר, הברך את עמו ישראל בשלום, כולם צוחקים אמן, אז הוא יורד מהטבע. מה הוא יגיד כשהוא מסתובב לשם? אדברה רב חסדה לרב עוקבא ודרש, ריבונו של עולם, כך הוא הכהנים, עשינו מה שגזרת עלינו, עשה אתה מה שהבטחתנו, השקיפה ממאור גשמי השמיים, וברך את עמך את ישראל ואת האדמה שנתת לנו. אומר רש"י למעלה בראש העמוד, מה שהבטחתנו שתסכים על ידינו כדכתיב, ואני אברכם, שתחתום על הברכה שברכנו את ישראל. הכהנים מברכים. כשהם גומרים, אומרים, ריבונו של עולם, עשינו מה שגזרת עלינו. עכשיו אתה תעשה מה שהבטחתנו, שמה? שתסכים על הברכה שלנו. שנאמר, ואני אברכם. מרן מביא את זה בשולחן ערוך. מחלוקת רבי שמעון ורבי עקיבא. זה יש לי פה. כשעוקרים כהנים רגליהם לעלות לדוכן, אומרים, יהי רצון לפניך השם אלוקים זנו, שתהא ברכה זו שציוויתנו לברך את חמה ישראל, ברכה שלמה, ולא יהיה בה מכשול ועוון מעתה ועד עולם, ומאריכים בתפילה זו, עד שיכלה אמן של מודים מפי הציבור. זה לא אותו לשון של הגמרא. כן. אותו לשון. אז למה היום נוהגים הכהנים? יש פה כהן? הכהנים נוהגים להגיד את זה? את התפילה הזאת. מרן אומר, שתהא ברכה זו שציוויתה, בסידורים לא כתוב. כתוב בסידורים? כן? טוב. מה כתוב? מיתא דלרם יעלה דאי שם הדעת. רואים את הסידור, לא שמים לב מה שלא נוגע. איזה יופי. יהי רצון לפניך השם אלוקינו, שתהיה ברכה זו מצוותיך. כן. החג ריבונו של עולם גם? הנה ריבון העולמים. עשינו מה שגזרת עלינו, עשית מה שהבטחתנו, השקיפה ממאור קודשך מן השמיים. עוברת עמך על ישראל, זהו, הנה. מסודר בסידור לומר את זה לפני ואחרי, מרן מפורש. יפה מאוד. מה היום נשים לב? איי, איי, איי. כן. אמר חסדה. אין הכהנים רשאים לקוף קשרי אצבעותיהם עד שיחזרו פניהם מן הציבור.
אומר רש"י, לקוף קשרי אצבעותיהם, שפושטים אצבעותיהם כשהם מברכים לאחר שגמרו, סוגרים אגרוף שלהם כשאר בני אדם. קשרי אצבע הם החוליות שקופים ופושטים בהם. כשהוא נושא כפיו, הוא פושט ידיו. אז לא יסגור את הידיים עד שיחזרו פניהם מן הציבור. יסתובב, אחר כך יסגור את הידיים. אמר בזרע אמר פריסדה, אין הקורא רשאי לקרות כהנים עד שיכלה אמן מפי הציבור. הטוב, שמחה וחנאי להודות, צועקים אמן. אז השליח ציבור צריך לחכות עד שיגמר עמלת אמן, אז יגיד כהנים. יש פה כמה וכמה הלכות באותו סגנון, וכולם מדברים על הסדר, שיהיה מסודר. כל אחד יודע בדיוק מתי שהוא גומר את התפקיד שלו, מתחיל השני. זה כמה וכמה הלכות. ואין הכהנים רשאים להתחיל בברכה עד שיכלה דיבור מפי הקורא. לא יתחיל לברכה עד שיגמור הקורא יברכך. והציבור רשאים לענות אמן עד שיכלה ברכה מפי הכהנים. ואין הכהנים רשאים להתחיל ברכה אחרת עד שיכלה אמן מפי הציבור. ואמר בזרע, אין הכהנים רשאים להחזיר פניהם מן הציבור עד שיתחיל שליח ציבור בשים שלום. ואז מסתובבים, ואינם רשאים לעקור רגליהם, וילך למקומם עד שיגמור שהציבור שים שלום. למה בזרע אמר חיסדה, עכשיו מדבר לגבי קריאת התורה. אין הציבור רשאים לענות אמן עד שיכלה ברכה מפי הקורא. כל מי שהיה עולה לתורה היה קורא את הקריאה שלו. אז הוא מברך ברכת אשר בחר בנו. אז הוא גומר את הברכה, עונים לו אמן. ואין הקורא רשאי לקרות בתורה עד שיכלה אמן מפי הציבור. ואין המתרגם רשאי להתחיל לתרגם עד שיכלה פסוק מפי הקורא. ואין הקורא רשאי להתחיל בפסוק אחר עד שיכלה תרגום מפי המתרגם. זהו. אמר רבי תנחום, אמר רבי שמעון לוי, המפטיר בנביא צריך שיקרא בתורה תחילה. יש כאלה קונים מפטיר ומכבד את החבר שלו שיקרא את המפטיר. הוא עולה, מברך על התורה, קורא שלו פסוקים, והחבר קורא הפטרה ומברך עליה. זה לא טוב. הנה, מה קראת פה? עלינו שבעה עולים, גמרנו. עכשיו, למה המפטיר הזה קורא? כי זה לא כבוד שהוא קורא בנביאים ולא קורא בתורה. כי אני קורא נביאים, אתם קוראים תורה, אני קורא נביאים. שהוא כבוד התורה, הוא קורא גם פסוקים. לכן מה, הוא קונה מפטיר, הוא קורא גם פסוקים, והחבר שהוא קורא את ההפטרה, אז לא רווחנו כלום. כל מה שתקנו להגיד מפטיר, כל מה שתקנו להגיד מפטיר, לקרוא שלושה פסוקים בתורה, אז המפטיר, כדי שלא יקרא רק בנביאים בלבד. אז ודאי בוודאי, זה שקורא את ההפטרה, חייב קודם לקרוא בתורה גם פסוקים. ההפטרה? קורא את ההפטרה? קורא את ההפטרה? קורא את ההפטרה? השליח ציבור קורא את ההפטרה. בסדר. זה לא כל כך פשוט. לפי... למה לא? כן. מה זה למה לא? בואו אסביר. רגע. הרב עובדיה אומר כך, שצריכים מאוד להיזהר, זה שקורא את ההפטרה, זה שיקרא בכל רם. למה? בשלמה בתורה הוא מוציא את הרבים מדי חובתם, הבעל קורא, ומישהו אחר מברך, אין לנו בעיה. אבל כאן הוא קורא מחומש. ואתה כשיושב כאן קורא חומש. מה ההבדל ביני לבין מי שיושב כאן? למה אני שעומד פה יכול לברך והוא לא יכול לברך? אלא כדי שיקרא שהוא קורא מפטיר, זה שיקרא בכל רם. לכן אותו דבר. בישלמה בספר תורה, הבעל קורא מוציא את הציבור ידי חובתם,
אז יכול כל מי שעולה לברך, שבצבו קודם מוציא. אבל כאן שהוא קורא מתוך סידור, מתוך חומש, הוא לא מוציא את זה חובה. אם הוא גם לא יקרא בכל, אז מה, בזכות מה הוא מברך? מה הוא שונה מכל אחד ואחד בציבור שיושב? שעד השאלה האם אפשר שיעלה אדם אחד לספר תורה, יקרא מפטיר, הבעל קורא יקרא את המפטיר, וגם הבעל קורא יקרא את ההפטרה. לא, לא הייתה שאלה של... אלא מה? תפילה. שמה? הוא עלה למפטיר, קרא פרשה את השביעי בסוף, כן? עכשיו הוא מגיע לנביא, הוא מברך לברכות, להשפיע סיבור של התורה, הוא יקרא את זה. זה מה שאמרתי. אז אני מדבר. אז הוא בירך, נכון? מה הוא שונה מכל אחד ואחד בציבור? הוא אומר שזה לא טוב, זה שיקרא בכל. שוב, אמרתי לך, מה הוא שונה מכל אחד בציבור? אשכנזים קוראים בנביאים מקלף, השליח הציבור מוציא את הרבים מתוך חובתם, כמו כל השבעה עולים שעולים, אחד מברך והקורא קורא. אבל בהפטרה שאנחנו קוראים מתוך חומש, אני לא מוציא את הרבים מתוך חובתם, אז מה, אז למה אתה מברך? כולם קוראים, מה אתה שונה מכולם? למה אתה יכול לברך ואחד שבציבור יכול לברך? לכן צריך ששמיע את קולו, ואז יש לו את הרשות לברך, אם מה כן, לכן צריך שהוא ישמיע את קולו, לא השליח ציבור. זה אולי יש בזה משהו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חיים בן גרשום רצה הקדוש ברוך הוא לזכור את ישראל של מלך, בעצם עצקו, יגיד תורה ויאדיר. אמן. אמן יש מר הבא וחלם. אמן. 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 אמן.